שלום וברכה מוריי ורבותיי, ברשותכם, היום זה פרשת, יש לנו שתי פרשות היום, נכון? כן. ויקל פקודי. אני הייתי רוצה להתחיל עם משהו מפרשת פקודי, פרק למתת פסוק ח', כתוב כאן שעשו את החושן, מעשה חושב כמעשה אפוד זהב, תכלת וארגמן ותולעת שני, וימלאו בו ארבעה טורי אבן, טור, אודם פיתדה וברקת, הטור האחד, והטור השני, נופך ספיר ויהלום, והטור השלישי, לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי, תרשיש שוהם ויושפה. והאבנים, על שמות בני ישראל הנה, 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו לשני מעשר שבת. מצוין. נכון. אז היה 12 אבנים, כל שורה 3, 4 שורות. ומה היה כתוב על האבנים? שמות בני ישראל. מה היו עושים עם זה? בשביל מה צריך את זה? אז שהיה שאלה, היו יכולים לשאול, והאבנים... האותיות היו מהירות, ולפי זה הכהן הגדול ידע את התשובה. אז זה יפה מאוד. הבעיה היא שחסר לנו אותיות. בשמות השבטים אין למשל את האות צדי. ראובן, שמעון, לוי. אין למשל את האות ח'. מה הקשר לאותיות עם... אתה רוצה לקבל תשובה, לא? לא. איך תקבל תשובה אם אין לך את כל האותיות? טוב, רע, לא טוב. לא, הוא אומר לך. יש תשובות. תשובות צריך בשביל זה את כל האלף בית. אם אין לך את כל האלף בית, אתה בבעיה. אם אני בן אדם, אבל אתה דוד בעולם. לא, אתה בן אדם, ודאי שאתה בן אדם. הבן אדם צריך לקבל את התשובה. אתה שואל... האותיות מהירות אחד אחד צריך לשאול? כן. אבל בשביל שיקבל תשובה צריך את כל האותיות. אז את השאלה הזאת שואלת הגמרא. הגמרא במסכת שבת שואלת, והרי אין צדי. עונה הגמרא, היה חוץ משמות השבטים, היה גם את שמות האבות, אברהם, יצחק ויעקב. שואלת הגמרא, ועדיין חסר לך תת? עונה הגמרא, כתוב גם שבטי ישורון. אז שימו לב איך שזה היה, אני לא יודע אם המצלמה תתפוס את זה או לא, אבל זה היה ככה. בהתחלה היה כתוב ראובן, ואז א' של אברהם, שמעון, ב' של אברהם. עכשיו, מה העיקרון? בכל אבן יש 6 אותיות. לכן היחיד שלא הוסיפו לו כלום זה בנימין, כי יש לו 6 אותיות משלו. אז אברהם, סליחה, ראובן א', שמעון ב', לוי, יש לנו עוד 3 אותיות, אז גמרנו את אברהם. אז לוי, רהם. אחר כך, שורה שנייה, מתחיל, מי זה? יהודה, יש לו את היוד של יצחק. איססחר, יש לו את הצדי של יצחק. נפתלי, יש לו את החטא של יצחק. ואז מגיע, מי זה היה? זבולון, סליחה. זבולון עם החטא של יצחק. ואז יש לנו את דן, ויש לו את הקוף של יצחק, וגם את היוד עין, את היוד עין של יעקב. יהודה עין קוף, אתה צודק. יהודה עין קוף של יעקב. למה? כי זה צריך להיות 6 אותיות. ואז, מי הבא בתור? נפתלי, יש לו את הבית של יעקב, וגד, מוסיפים לו את שבטי, ואשר ישור, ויוסף. למה? יוד שין רייש. ישורון כותבים יוד שין רייש וו נון. אז ליוסף הוסיפו את הוו נון, ובנימין נשאר לבד. ברור? עכשיו, זה מה שכתוב בגמרא. הדבר הראשון... בסך הכל זה יוצא עין בית. עין בית זה שם קדוש. עכשיו, זה מסביר לנו כמה וכמה דברים. דבר ראשון, אצל יוסף הצדיק כתוב שכשאותה מרשעת ניסתה לפתות אותו, אז מה הוא אמר לה? עתידים אחי
להיות כתובים על החושן. ואני מפחד שאם אני אעשה את העבירה, אני אפסיד. שנאמר, מאיזה פסוק הוא הביא את הראיה? רואה זונות יאבד הון. זה הראיה. על מה מדובר? הון. הון זה כסף. מה זה קשור לאבנים האלה? אבל זה נפלא. כי איזה אותיות, איזה אות הוסיפו ליוסף בספר התהילים? היי. ואיזה אותיות הוסיפו ליוסף פה? ואבנון. רואה זונות יאבד הון. היי ואבנון. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו יודעים שכשנאבדה פעם אבן מהחושן, הלכו לחפש. והלכו לדמה בנתינה, ואבא שלו ישן, והוא לא העיר אותו. המעשה המפורסם. איזה אבן נאבדה? בנימין. בנימין. למה? למה החלטת שזה בנימין? התשובה היא, את הכתיבה על האבנים האלה היו צריכים לעשות על ידי תולעת שמיר. זה לא כותבים בטוש, ולא כותבים בארטליין, ולא חורטים עם חרט, אלא על ידי תולעת שמיר. אז היום אין לנו תולעת שמיר. מה הסיכוי שתמצא אבן שיהיה כתוב עליה ראובן א', או שמעון ב', או, או, או יוסף ו' נון? אין שום סיכוי. אבל בנימין לא היה לו שום תוספת. ולכן מפרשים שהאבן שנאבדה הייתה האבן של בנימין. איזה אבן נאבדה? כתוב במפרשים שהאבן של בנימין. למה? אתה צריך למצוא אבן שכתוב עליה בנימין כבר בתולעת שמיר. אז מישהו שקוראים לו בנימין, יכול להיות שהיה לו פעם אבן, והוא כתב בנימין. אבל מישהו שקוראים לו דן קוף יעק, או מישהו שקוראים לו יוסף ובנון, אין דבר כזה. דבר שלישי, רבותיי, דבר שלישי, שימו לב, איך כותבים שבטי ישורון? יוד שין, ריש ואבנון. לכן, לאשר מה הוסיפו? לאשר מה הוסיפו? ישר. וליוסף, ואבנון. נכון? עכשיו, תראו איזה אבלה נוראה. אתם יודעים שהספרים שלנו, היה עליהם צנזורה של הנוצרים. כולם יודעים. הדפוס בהתחלה היה בידי הנוצרים. והממשלות עשו מגיעים משלהם, שהם שלטו, ויש הרבה דברים שהם שינו. למשל, יש בדיחות על זה אפילו. כל מקום שכתוב גוי, הם הפכו את זה לאקום. מה זה אקום? עובד כוכבים ומזלות. למה? גוי זה גם הם. אז מה, אתה כותב נגדנו? לא. עובד כוכבים ומזלות, זה היה פעם, עכשיו אין. אז לכן הם תקנו כל, אז למשל, יש בגמרא פאה נוכרית, הם הפכו את זה לפאת אקום. כי הם לא הבינו כל דבר, נוכרי זה אקום. אז כל מיני דברים משונים הם עשו. אבל תראו איזה עוולה הם עשו כאן. בעל התורים בפרשת תצווה, ששם השם ציווה על האבנים האלה, בעל התורים מהחומשים הישנים, צילמתי פה, כותב ככה. בכל אבן היה שש אותיות, כי שמות שלושה האבות ושבטי ישורון מצטרף עם כל אחד ואחד עד שיהיה שש אותיות, כמו ראובן א', שמעון ב', לוי רהם, יהודה י' של יצחק, יששכר צדי של יצחק, זבולון ח', דן קוף יעק ונפתלי בית גד שבטי אשר מה צריכים להוסיף לו? יוצ'ין ריש. הם כתבו פה אשר ישו. וליוסף הם הוסיפו ריש נון. לא. את הוו הם מכניסו פה במקום פה. והם כותבים, כתוב פה ישו עם ראשי תיבות. עכשיו בחומשים החדשים, זה חומש
צילמתי מחומש רב פנינים, שאנחנו היינו מקבלים לבר מצוות. עכשיו, בדפוסים החדשים, באמת כבר תקנו את זה. בחומשים האלה כבר לא תמצא את זה. באמת זה כבר כמו שצריך. אבל העוולה שהנוצרים האלה היו עושים, יש לי חברותה, יהודי מבוגר, הוא גדל באנגליה. אז הוא אומר לי, אחרי השואה, למדנו בחומשים, שכל פעם שהיה קמץ, זה היה צלב. זה, החומשים האלה, זה הנוצרים התפיסו. עכשיו באמת, לדעת מה האותיות האלה אומרות, היה צריך בשביל זה רוח הקודש. וכשחנה, אמא של שמואל הנביא, עמדה והתפללה, וקולה לא נשמע, אז אלי הכהן הגדול שאל באורים ותומים מה קורה איתה. ויצא לו אותיות שין חף ריש ה', הוא קרא את זה שיקורה, לכן הוא אמר לה, עד מתי תשתקרין? ומה היא ענתה לו? לא אדון אתה. לא אדוני, היא אמרה לו. והגמרא דורשת, לא אדון אתה. אתה לא הבנת מה שכתוב שם. כתוב שם כשרה. לא שיקורה, אלא כשרה. ואיך נלמד לרוח? כן, יכול להיות שבאותו זמן לא היה לו. אבל זה באמת אותם אותיות, רק צריכים לדעת איך לקרוא. טוב, עכשיו בואו נעבור להתחלת הפרשה. ויקל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה. וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. עכשיו, באמת כאן כתוב שבת שבתון. איפה עוד כתוב שבת שבתון? ליום הכיפורים. למה רק בשניהם? בשבת הרגילה וביום הכיפורים. כי בכל החגים האחרים מותר לבשל אוכל נפש. רק ביום הכיפורים ובשבת אסור לבשל בכלל. לכן זה נקרא שבת שבתון. שאסור שום מלאכה. וכל העושה בו מלאכה יומת. יש לנו בשבת 39 אבות מלאכה. מי החליט שזה יהיה 39? מי? איזה לימוד? נו, זו השאלה. או. אז הגמרא מביאה שלוש אפשרויות מאיפה יודעים שזה 39. אפשרות האחת זה מהפרשה שלנו, אלה הדברים. אלה בגימטריה 36, דברים זה שניים, הדברים 3. אז ביחד זה 39. אפשרות שנייה, שזה מה שעשו במשכן. 39 אבות מלאכה עשו במשכן. והמשנה במסכת שבת מונה את כל המלאכות האלה, וכיוון שהתורה אמרה שכל מה שעושים במשכן אסור לעשות בשבת, מפה למדנו שזה 39 אבות מלאכה. יש הסבר שלישי בגמרא, והוא המילה מלאכה בכל הווריאציות שלה, מלאכה, מלאכת, מלאכתם, מלאכתו, נמצאת 40 פעם בתורה. ואחת מכל הפעמים האלה אין הכוונה למלאכה. איפה? בפרשתנו. כתוב כאן, והמלאכה הייתה דיים. ואז ויצב משה ויעבירו כל במחנה, איש ואישה, אל יעשו עוד מלאכה למלאכת הקודש. מה זה והמלאכה הייתה דיים? כוונה שהביאו כבר מספיק זהב. אז משה רבינו אמר מספיק. אז זה לא מלאכה עשייה. מלאכה הכוונה... איסוף. אז ממילא, לא איסוף אפילו, אלא חומרים. איסוף של החומרים. אבל הכוונה לחומרים, לא לעבודה. לכן בעצם זה 40 חסר אחת, ומכאן למדו שזה 39. האמת היא שהגמרא מביאה עוד אפשרות. אצל יוסף הצדיק כתוב שויבוא הביתה לעשות מלאכתו. והשאלה, מה זה מלאכתו? יש בזה שתי דעות בגמרא. דעה אחת, שהוא בא לעשות את העבירה. דעה שנייה, מלאכתו, ספונג'ה. אז איך אנחנו מורידים? התשובה היא, אם יוסף בא לעשות עבירה,
אז המלאכתו שלו זה לא מלאכה, והמלאכה פה, והמלאכה איתה דיים, זה כן מלאכה. וזה לא הכוונה שיש מספיק חומרים. אם נגיד שיוסף בא הביתה לעשות ספונג'ה, אז אצל יוסף זה מלאכה מלאכה. אז מה זה פה והמלאכה איתה דיים? מה זה והמלאכה איתה דיים? שהמוצרים היו מספיקים, לא מלאכה. במדרש כתוב שיעקב אבינו ראה את העגלות ותחי רוח יעקב אביהם. איזה עגלות הוא ראה? איזה? אז כולנו מכירים עגלה ערופה. במדרש כתוב, וירא את העגלות, הוא ראה את העגלות שהביאו הנשיאים למשכן, ותחי רוח יעקב אביהם. מה הקשר? פילי פלוי. אם אני אומר שהנשיאים הביאו עגלות, למה הם הביאו עגלות? כיוון שהם רצו להתנדב מה שהציבור יחסיר. ובסוף לא היה חסר כלום, לא היה להם מה לתת, הביאו עגלות. זאת אומרת שמה זה והמלאכה איתה דיים? שזה מוצרים. אז מה זה מלאכתו של יוסף? ספונג'ה. ותחי רוח, יעקב אביהם. כי אם לא, אז הכוונה עבירה. יש דעה רביעית, והיא מופיעה בתוספות במסכת פסחים. מאיפה יודעים שיש 39 אבות מלאכה? אומר תוספות, יש דבר כזה שנקרא אטבש. אתם יודעים מה זה אטבש? אם אתה לוקח את כל האלף בית, אתה רושם א', ב', ג', ד', ד', מתחת לזה אתה כותב ת', ש', ר', ק', צ', ד', ואז אתה מחליף את א' עם ת', את ב' עם ש', את ג' עם ר', הבנת? אז איך אתה אומר בבל, באטבש? ששח, זה גמרא מפורשת. בבל, באטבש, זה ששח. למה? כי הבית מתחלף עם ש', והלמד מתחלף עם ח'. אומר התוספות בשם מדרש, עם ישראל יצאו ממצרים, לאן הם הגיעו בשבת הראשונה? למרה. אחרי קריאת, הם יצאו ממצרים ביום חמישי, תתוו בניסן. יום רביעי, חף א' בניסן, הם חצו את הים. ואז הם הלכו שלושה ימים והגיעו למרה. ובמרה הם קיבלו את השבת. אז היה השבת הראשונה שהם היו תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ואני רוצה לתיתה להם לחם אור להם. מה המתנה הטובה? האהבה שלי. איזה אהבה? אומר תוספות, הם עבדו במצרים עבודת פרך. פרך באטבש יוצא וו ג' למד. וו ג' למד זה 39. אצל פרעו הם עבדו בכל ה-39 אבות מלאכה. אמר, עכשיו אני הבעל הבית שלהם, כל מה שהם עשו אצלו, אני לא מרשה להם לעשות. תוספות במסכת פסחים קי"ז. כל מה שהם עשו אצלו, אני לא מרשה לעשות. זה המתנה הטובה. איזה אהבה. כמה מסכנים, כמה עבדתם. אצלי, לא תעשו כל מה שעשיתם אצלו. מוריי ורבותיי, אבל לגבי ה-39 אבות מלאכה, אם נאמר שזה מה שהיה במשכן, האם בישול זה אחד מ-39 אבות מלאכה? כן. כן? כתוב אופייה, אבל זה... אז לא כתוב. בסדר. במשנה כתוב האופה. האופה. ובאמת, שואלת הגמרא, איך, מאיפה הבאת את האופה הזה? אופה? בישול היה במשכן. מה בישלו? את הסממנים, כדי לצבוע. אז בישלו את זה. אבל אופה? אופה לא היה במשכן. לחם. מה? על הלחם. משכן זה לחם? לא, הלחם שאתם מביאים, אז... אבל לא עשו במשכן את המלאכה הזאת. הרי אנחנו מדברים שעשו את המשכן. לא הקריבו את הקורבנות. מה שאתה מדבר זה קורבן. קורבן מנחה. אז איפה יש אופה? כך שואלת הגמרא. מה עונה הגמרא? אתה צודק. אומרת הגמרא, אני אקרא את הגמרא בפנים. זה מסכת שבת דף עין דלת עמוד ב'. אומרת הגמרא, שווה קטנה דידן בישול, הוא עזב את הבישול, ונקט אופה. למה? המסביר רש"י,
זה לא שייך במלאכת המשכן כלל, לא היה אופה במלאכת המשכן. אפייה זה כבר קורבן. עונה הגמרא, תנא דידן סידורא דפת נקת. הוא לקח, איך עושים לחם? אז הוא התחיל עם חורש וזורע וקוצר, ועד שהוא מגיע לאפייה. זהו, כדי שיהיה קל לזכור את זה. נפלא מאוד. מה הבעיה שלי, רבותיי? תפתחו פרק למתת, פסוק למדוו. את השולחן, את כל כליו, ואת לחם הפנים. אז היה אפייה במלאכת המשכן. אז מה אתה צועק? לא היה אפייה. היה אפייה. הנה, הוא עשה את לחם הפנים. אז איפה? הוא מדבר איתך עכשיו על המגדל, על המשכן. האמת היא שיש כאן לדון בעוד דבר. מתי עשו את זה? מתי נגמרה מלאכת המשכן? כסלו. הרי כתוב בחז"ל שהחודש הזה היה לו טענה, נגמר בי מלאכת המשכן וחיכו עם זה עד א' ניסן. מה איתי? אז הוא קיבל את חנוכה, שזה גם כן חנוכת המשכן, חנוכת המקדש. אז עכשיו יוצא שאת הלחם הזה מתי הוא עפה? בכסלו. ומתי אכלו אותו? בניסן. לחם בין שלושה חודשים? יבש כמו מצה. אז אפשר להגיד שהיה נס. היה נס. נשאר חם כמו שזה היה בשעת האפייה. אנחנו יודעים שהיה נס כזה כל שבוע. כי הרי אכלו לחם הפנים, תמיד אכלו אותו 8 ימים אחרי שאפו אותו. לפעמים גם 9, 10, ו-11 יום. יש חשבון בגמרא. כן. אבל להגיד נס של 3 חודשים, להמציא אותו לבד, זה מסובך. אנחנו לא ממציאים ניסים. מה שחזל אומרים, אומרים. אבל פה לא, אין לנו כזה חזל. לכן אומר הנציב, צריך לומר שבצלל לא עשה פה לחם הפנים בתור קורבן, אלא רק בשביל להראות איך עושים. ממילא, אז הלחם לא היה בין 3 חודשים, ובמלאכת המשכן לא היה אופה. אז הוא מתרץ את שני הדברים ביחד. לכן הגמרא מדברת שלא היה אופה, באמת לא היה אופה. מה הוא עשה פה? הוא רק הראה דוגמה. את הכלים, את המשכן, הוא באמת עשה. אבל זה הוא רק הראה דוגמה, כי זה מסובך. אתם יודעים מה זה? למה הוא נקרא לחם הפנים? היו, לא כל הכיוונים, אבל היו לוקחים בצק, מקפלים לו את הקצוות ככה, והוא לא נשבר, ונאפה ככה, ואחרי זה, את הקצוות האלה עוד הופכים קצת לככה. ואז היה לו פנים לפה ופנים לפה, ללחם. לכן הוא נקרא לחם הפנים. עכשיו, לך, אני רוצה לראות מי עושה דבר כזה. איך הבצק לא התכווץ? ואם תגיד, עשו אותו יבש, איך הוא לא נשבר? ובאמת בגמרא מסופר שפעם אחת האומנים שידעו לעשות את זה, שקראו להם משפחת בית, הוא יצא, בית, לא אבטינס, אבטינס עשו את הקטורת, בית גרמו, בית גרמו. אז בית גרמו, הם רצו יותר כסף, אז אמרו להם לא צריך, הביאו אומנים מאלכסנדריה, וזה לא הצליח להם, לא הצליח להם, ולא הייתה ברירה, החזירו את בית גרמו ושילמו להם כמה שהם רצו. אז זה באמת מסובך, אז לכן בצלל עשה דוגמה איך עושים, אבל לא שהוא עשה את זה באמת במלאכת המשכן. למה אתה לא מציינת את זה עם כל הדברים שהוא עשה? כי גם את זה הוא עשה. כן, אבל גם את האומנות הזאת הוא ידע. זה לציין את האומנות שלו? כן. הראיה שאף אחד לא יכול היה לעשות. ניסו, ולא הצליח. הם דורגו את החברה. מה בזמנם? בזמנם לא היה תבניות. הבנתי. חבל שאתה לא היית שם. אתה יודע, היה פעם רב חצקל אברמסקי, שמעת עליו? רב יחזקאל אברמסקי, היה גאון גדול מאוד, הוא כתב את על התוספתא, את החזון יחזקאל. היה גאון גדול מאוד, והיה ראש ישיבת סלבודקה, ולפני כן הוא היה רב ברוסיה, ואחר כך הוא היה רב באנגליה, ואחרי זה הוא הגיע לארץ, הוא נהיה ראש ישיבת סלבודקה. בסוף ימיו הוא היה חולה, לא עלינו. הוא היה בבית חולים. הוא היה מאוד מאוד מכבד את הרופאים. עד כדי כך, כשרופא היה נכנס לחדר, הוא היה קם.
מה הסיבה? זה כתוב בשולחן ערוך, שכשרואים את הכתפים שמביאים את המת, צריכים לקום. לא בגלל המת, בגלל הכתפים. מדוע? כיוון שהם הולכים לעשות מצווה. אתה רואה מישהו עושה מצווה, תקום. ככה כתוב בשולחן ערוך. זה גם שמכניסים את הילד לברית. אז כולם קמים. למה קמים? כי מביאים את הילד, הולכים לעשות מצווה, אז קמים. אז הרופא שבא לרפא אדם, אז עושה הרי מצווה. אז היה קם, כזאת, הרופאים זה מצחן להם, שהרב מכבד אותם ככה. יום אחד, הגיע איזה רופא צעיר, הוא אומר לו, אתה יודע, כבוד הרב, אם הרמב״ם היה חי היום, הוא לא היה נחשב רופא. למה? מה הוא ידע אז? לא היה לו מכשיר לחץ דם, לא בדיקת סוכר, לא אקו לב, לא אקו זה, מה? וזה... הוא לא יכל לשמוע את זה רב חצקל אברמסקי, אז הוא אמר לו, תשמע טוב, אם אתה היית בזמן הרמב״ם, אפילו גולם לא היית נחשב. למה? אתה בלי המכשירים האלה לא יודע כלום. והרמב״ם, בלי כל המכשירים האלה, היה רופא. עכשיו אומרת התורה, פרק למדי פסוק ד' ויומר משה, אל כל הדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם, זהב וכסף ונחושת. הוא תחיל את והרגמן ותולעת שני ושש ועיזים, בעצם פה הוא חוזר על הציווי שהיה בפרשת תרומה, הוא חוזר, אז השם אמר את זה למשה, עכשיו משה אומר את זה לבני ישראל. ואז הוא אומר שבאמת עם ישראל התחילו להביא, תראו בבקשה פסוק חף א', ויבואו כל איש אשר לסעו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו אותו, הביאו את תרומת השם למלאכת אוהל מועד, ולכל עבודתו ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים על הנשים, למה האנשים על הנשים? צפיפות. לא, צפיפות, אז לא עשו תור נפרד לגברים ולנשים? התשובה היא, נשים באו לתת תרומה, אבל אישה אסור לה לתת תרומה גדולה, בלי ידיעת בעלה, בלי אישור של בעלה. אז האנשים באו עם אנשים לאשר את התרומה. הרי הם הביאו זהב. אבל אנחנו אמרנו שאנשים לא השתתפו בעגל. נכון. לא נתנו את הזהב שלהם. לעגל הם לא נתנו, למשכן הם כן נתנו. הגברים נתנו גם לעגל, גם למשכן. אבל נשים נתנו רק למשכן. והביאו את כל הדברים האלה. ואז אומרת התורה, וכל אישה, פסוק חפי, וכל אישה חכמת לב בידיה תבו. מה זאת אומרת? מה הם עשו? תביעה. למה צריכים שזה חוכמת לב? אומר רשי, תבו את העיזים, היא הייתה אומנות יתירה, שמעל גבי העיזים היו טובים אותם. זה באמת פלא, זה דבר פלא, לטוות את החוטים על העיזים. עכשיו, בסדר, זה באמת דבר פלא, אבל מי צריך את זה? בשביל מה אתה עושה חוכמות שאף אחד לא צריך? תגזור את הצמר ותעשה! אחד אומר, אני יודע לנסוע ברוורס את כל רחוב... זה שכוח, למה לנסוע ברוורס אבל? זה לא היה ישר. זה לא היה דרישה. מרוב התלהבות אתה אומר, יפה, יכול להיות. אני יודע שני תירוצים אחרים. תירוץ אחד, שנשים כל כך התלהבו ממלאכת המשכן, והם רצו להביא גם בשבת. אבל בשבת הייתה בעיה. כי עם ישראל נמצא בבית הפרטי שלו, זה רשות היחיד, ומשה רבינו נמצא ברשות הרבים. או לכל הפחות רשות הרבים הייתה באמצע. אז איך מביאים בשבת? אז הם תבו את זה על העיזים, ובשבת הם שלחו את העיזים, שילכו. שלחו את העיזים. לעז מותר ללכת, הלכה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הועיל ונשים, יש זמנים שיש להם טומאה. אז מה? מסע. מסע? זה לא מסע, זה חלק ממנה. הם עוד לא גזרו את זה. זה לא מסע. כן, עכשיו נעבור לתירוץ השני. הואיל ונשים יש להם זמנים שהן טמאות, אז היא פחדה
שאם היא תעשה את, את העבודה הזאת, כשזה כבר תלוש, זה יקבל תומה. אבל בעל חיים לא מקבל תומה. לכן העדיפו לעשות את זה על האיזים. כל איש... מה? אחרי זה היו מורידים את זה מהעז. מה? לא. היו משתלת את כל הפרוחות והבגדים וכל זה. בטח. עכשיו, רבותיי, מספרים שהיה בפולניה, לא בפולניה, בהונגריה, צדיק גדול שקראו לו רב שיילה קרסטירר. שמעתם את השם הזה פעם? אם הייתם פעם, יש מקומות בחנויות מקולת וזה, שמים את התמונה שלו. למה שאומרים שהתמונה הזאת סגולה נגד עכברים. ככה אומרים. אז רב שיילה קרסטירר, הוא היה גר בעיר קרסטיר, וקראו לו רב שיילה. הוא היה יהודי שאת כל הסוחרים מכל האזור היה באים אצלו שבת. והיה נותן אוכל, והיה יהודי שעסק בחסד וצדקה בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף. מספרים שבסעודת מלווה דמלכה היו באים כל העשירים של האזור לסעודת מלווה דמלכה אצלו, והרבנית שלו הייתה מארחת את הגבירות. יום אחד הם אמרו לה, תשמעי, תלמדי אותנו איך את עושה את הפשטידה הזאת, כי הבעלים שלנו אומרים שזה, זה, אנחנו גם רוצות לעשות. אמרה להם, למה לא? קחו נייר ותרשמו, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה, ותשימו פלח פלפל וזה וזה, ואל תשכחו להכניס לב. טוב. אחרי שבוע הם באות, הרבנית, עשינו וזה לא הצליח. הבעלים יקמו את האף. מה, שמתם כמו שאני אמרתי? כן. מה שמתם? אמרו לה, שמנו זה, שמנו זה, ולפי איך שהסדר שאני אמרתי, כן. עוד פעם תגידו, מה שמתם? בסוף התברר לה, היא אמרה, לא הבנתם מה שאני אמרתי, אני אמרתי לב, אבל לא התכוונתי לב של תרנגולת. התכוונתי את הלב שלכם תכניסו בפנים. זה הכוונה, וכל אישה חכמת לב בידיה תבוא, את הלב שלכם להכניס בפנים. יש לפעמים שאתה טועם מאכל ואתה מרגיש שהוא בשרי. מה הכוונה בשרי? שהלב של מי שעשה את זה נמצא בפנים. אתה מרגיש את זה. אתם יודעים שהחודש הזה לכם זה בעצם המצווה של הקידוש לבנה. שאנחנו עושים בכל חודש, מקדשים את הלבנה. ובנוסח של הקידוש לבנה, אז אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. איך זה הגיע לקידוש לבנה? מה? אז בגמרא כבר כתוב, בגמרא כבר כתוב שאחד האמוראים אמר לשני, תלך לשם ותעשה את קידוש החודש, אבל זה היה זמן של גזרות. הוא לא יכל לשלוח לו מברק, קידשתי את החודש. אמר לו, תעשה את זה ותשלח לי, דוד מלך ישראל חי וקיים. ומאז זה נכנס לנוסח. עכשיו, למה דווקא דוד מלך ישראל חי וקיים? כי עליו נאמר שהוא נמשל לירח, בספר התהילים כתוב, כירח דור דורים. אז דוד המלך מלכותו נמשלה לירח. לכן כתוב את זה בפנים. אני לא יודע איך בנוסח של הספרדים, בנוסח של האשכנזים, אחרי שאומרים דוד מלך ישראל חי וקיים, אומרים שלום עליכם, גם אצלכם ככה? מצוין. אה? לא, בסדר, ומיד אחר כך מה? שלום עליכם, לא מיד אחרי זה? אה. אבל אצל האשכנזים, מיד אחרי זה אומרים את השלום עליכם. אז היה פעם הרב כהנמן, הרב כהנמן, ראש שיבת פונביז', הוא הלך לגייס כסף בדרום אפריקה. ובדרום אפריקה, למה הוא נסע לשם? היו שם המון אנשים יוצאי ליטא שהיו גרים בדרום אפריקה, אבל הם היו מאוד חילוניים. אבל הוא חשב, כיוון שהוא בא מליטא והם מליטא, אז הוא ימצא איתם את הדרך. אבל הוא ביקש לדבר.
והיה אווירה כזאת של מתח, כאילו הוא רב כזה והם ככה ו... אז אמר להם, אתם יודעים שבקידוש לבנה אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים, ומיד אחרי זה שלום עליכם. מה זה, מה הולך כאן? אני אגיד לכם. מתי תקנו את הדוד מלך ישראל חי וקיים? כשהיה גזרות, לא לקדש את החודש. אז היה יהודי שראה את הלבנה בחידושה. הוא החליט ללכת לבית הדין בירושלים, להודיע להם שהוא ראה את הלבנה. אבל אסור, הרומאים לא מרשים. אז הוא עשה את עצמו, סוחב עצים, לוקח מפה לשם, עושה... ובדרך, בלילה, הוא ככה כולו רועד מפחד, מהחיילים שיתפסו אותו. פתאום הוא שומע צעדים, הלב שלו נפל, איזה פחד. והצעדים מתקרבים. הוא לא יודע האם זה יהודי או שזה חיילים. מה עשה? אמר, דוד מלך ישראל. והשני ענה לו, חי וקיום. ואז שניהם התנפלו אחד על השני, שולם עליכם, עליכם שולם. אמר להם הרב מפונביז', אתם חושבים שאנחנו אויבים? מה, אני חייל רומאי? באתי להגיד לכם שולם עליכם. כן, זה הפונביז' הרוב, היה איש חכם מאוד.